שהמוזיקה מתחילה, את כאילו בעולם משלך. מה הסיען? מה, אני מתה על הפתיח שלנו, מכניס לי אנרגיות טובות לגוף, את יודעת. שלום לכם וברוכים הבאים לאולפן הסטרילי של ישראל בידוד, בחסות ארוויק, מוצרי ניחוח לבית. אז לפני שנתחיל בפרק היומי שלנו, אנחנו מזמינים אתכם ללחוץ עכשיו על הפעמון, להירשם כמנויים של ישראל בידור ולהתחיל להגיב בתוכניות. שימו לב, בין כל המנויים שיגיבו לפרק שלנו ביוטיוב, אנחנו נגריל 3 מארזים של מור ממן קוסמטיק. ועכשיו, אחרי שעשיתם את זה, אנחנו יכולים להתחיל עם התוכנית של יום רביעי. לירוני, תגידי. כן. יונתן כבר רואה קלטות ילדים של פעם? תגדירי פעם. דץ ודצה, זוכרת? טיף וטף. לא, איזה, הוא עדיין לא שם. נו, באמת, לירון, זאת אמורה הייתה להיות ההובלה לאייטם הראשון. אוקיי, בטח, בטח, הוא צופה בזה כל היום. אוקיי, אז בין כל הילדים הוא בטח ראה שם את לא אחר מאליעד נחום. אליעד? כן. הוא לא התחיל בשמש? מתברר שלא. הרבה לפני שמש הוא הופיע בקלטת הילדים הכי חרושה שנוצרה בישראל, טיף וטף. אני לא מאמינה לך. יש לך הוכחה לזה? ברור, מה זאת אומרת? שאני אגיד לך משהו בלי ביסוס, קבלי תמונה וסרטון קצר. יואו, מה זה, איזה מתוק. בקצב הזה עוד נגלה שיש לו סרטונים שהוא כבר ברחם, מככב שם. טוב, מאליעד נעבור לעוד כוכבת צעירה, שרק עכשיו מתחילה לעשות את דרכה. לפני כשבוע אלה לי הייתה אצלנו באולפן של ישראל בידוד, והיום היא נכנסה למהדורה מסיבות פחות נעימות. מה קרה? שנייה, אני מסבירה. שוב מסתבר שיש אנשים קטנים שלא מסוגלים לפרגן, ואם כבר לא לפרגן, אז... לפחות לשתוך, לא לכתוב משהו. נו, הרגת אותי כבר. טוב, השבוע כתבו לה מספר תגובות דוחות ברשתות החברתיות. דברים כמו ילסבית, מה זה הכל הציף-ציף הזה, או זה מגיע לך. זה אנשים, כן. מלא. אני כל הזמן אומרת שיש הרבה רעל ברשת החברתית. נו, ואיך היא הגיבה? אלה לי מדהימה. היא ענתה להם בלייב וביקשה שפשוט יעזבו אותה. טוב, זה רק מראה כמה היא מדהימה. וטיפ ממני לכם בבית, קחו את הזמן הפנוי שיש לכם ותעשו איתו דברים חיוביים, יש הרבה אהבה לפזר, לא צריך רק שנאה, חברים. לירון, מה? את לא מאמינה איזה גילוי יש לי. גילית את אמריקה? מה? לא, את זה קולומבוס עשה כבר מזמן. הזמן הפנוי שנוצר לי בבית גורם לי לבלות באינסטגרם יותר מהרגיל, ואתמול, תוך כדי שאני משוטטת לי, פתאום קפץ לי לעין בחור שלרגע חשבתי שהוא מרגי. אלא שאז, איך שבאתי לעשות לו לייק, גיליתי שמדובר במישהו אחר. באמת? זאת אומרת, את רוצה להגיד לי שמצאת את הכפיל של מרגי? לירון, קופי פייסט. כפיל ברמה מלחיצה. תסתכלי על הקולאז'ים שעשיתי ותגידי לי אם יש דברים כאלה. יואו, אני בהלם. אני לא מאמינה שיכולים להיות שני אנשים כל כך דומים. נכון, זה בדיוק מה שאמרתי. קוראים לו לונאי, ובדרום אמריקה הוא נחשב לזמר נחשק לא פחות ממרגי שלנו. את חושבת שמסתובבת שם בחוץ הזה שהוא גם כפילה שלי? עוד כמה ימים של סגר, ויש מצב אני מוצא את הכפילה שלך באינסטגרם. אמש פרסמנו בעמוד האינסטגרם שלנו על תחיית הגיוס של גורו הביוטי אלין כהן, ואז בעצם קלטתי שהיא ממש לא לבד. וואי, נכון, היו אמורות להתגייס איתה עוד כמה מפורסמות. אז רגע, הגיוס של כולה נדחה? כן. ושאני אומרת כולן, אני באמת מתכוונת לכולן. אלין כהן, בר מיניאלי, אנג'ל ברנס ויעל שלביה שחזרה לארץ במיוחד כדי להתגייס. וואו, אני לא מאמינה. מבאס, לא? כן, ממש מבאס בגלל ההגבלות של הקורונה. כל הגיוסים שהיו אמורים להתקיים בשבועות הקרובים נדחו לאחר ה-19 באפריל. יודעת מה? אני אומרת כל עקבה לטובה. צודקת. את יודעת מי עוד צודק? עדן חסון. שלום לכל האודמים של ישראל בידור, מה שלומכם? אני כאן בבית בבידוד כמו כולם, ואמרו לי להביא טיפ לצופים בבידוד. יש לי מישהו עודף? עם הטיפ הזה אנחנו מסיימים את המהדורה ועוברים לחלק הבא. לכם אנשים יקרים שם בבית, ברוכים הבאים ללייב מהאולפן הסטרילי של ישראל בידור וארוויק, מותג הניחוחות לבית, והיום בניחוח חטאים מתוקים. והיום יש לנו לייב קצת שונה, מיוחד, מדליק ומפתיע. היום יגיע לכאן לא אחר מאשר הזמר הצעיר דקל וקנין, שהספיק לשבור את הרשת ומכניס לכולם אנרגיות מדהימות לגוף. עוד לפני זה אנחנו רוצים לפתוח את התוכנית בשיחה עם המעריצה של ג'סטין ביבר, שימי לב לירוני, היא עלתה איתו ללייב משותף היום לפנות בוקר וזכתה לחשיפה.
צפייה של מיליונים. אתם לא תאמינו למה שיש לה להגיד. אז בוא נעלה אותה על הקו. כן, בוא נעלה אותה. תעלו את מאי על הקו. מאי קרמני מיבנה. מטורף. שלום, מאי. שלום. מה שלומך? טוב, שלומך בטוח טוב. העלו לך קצת את המצב רוח ככה בבית בימי הקורונה. כן, ברור. רגע, בוא נתחיל בזה שתספרי לנו מה איתך, מאיפה את, בת כמה את, כל הנתונים היבשים האלה שכולם רוצים לדעת עליי. כן. אז בעצם אני בת 17 וחצי, מיבנה, וזהו. הגשמתי חלום. כן, הגשמתי את החלום שתמיד היה לי. תגידי, את בכלל מעריצה את ג'סטין ביבר? כאילו, את מהמעריצות והשרופות? היית פעם בהופעה שלו בלייב? כן, הייתי. מתי? תספרי לנו קצת. האחרונה שהייתה בישראל. ואיך הגעת לזה שהוא מעלה אותך ללייב? ניסית לפני זה שהוא יעלה אותך ללייב? אני לא יודעת, זה היה בסוג של פוקס, נקרא לזה ככה. חשבת שזה באמת יכול לקרוא לך, אבל דבר כזה? לא, ממש לא. אני מתה לדעת מה קורה ברגע שאת מבינה שאת בלייב של ג'סטין ביבר עם מיליוני צפיות. כל כך הרבה צפיות. פשוט התחלתי לצרוח שאפילו לא יודעת, עוד שניה נפלתי במדרגות מרוב התרגשות. ואז אמרת לו, this is my brother, ואז הוא עושה, היי ברו. Yeah. אנחנו גם צפינו בזה. שלא תקי, כולנו צפינו. את מרגישה שהרגשת אולי שלא הספקת להגיד לו משהו מסוים? כן. מה? מרוב שהתרגשתי וצרחתי בכל הבית, אז אני נראה לי שלא הספק, נראה לי שכחתי גם את האנגלית שלי. אז רגע, אז אם היית יכולה לראות אותו עכשיו שוב פעם, מה היית אומרת לו? הייתי אומרת לו שאני אוהבת אותו, ושיבוא לישראל, ו... לא יודעת, הייתי גם עוד פעם נראה לי צורחת מהתרגשות. איזה חמודה. מאי, אני חייבת רגע לשאול משהו, עלו לך עוקבים קצת בזכות הלייב הזה? כן, איזה תגובות קיבלת. כן. עלו עוקבים? כן. מה זה עלו, כמה, במאות, באלפים? מספרים, אנחנו רוצות לשמוע מספרים. לא יודעת, 400 בערך. וואי, זה מלא 400. ברור, זה המון. אחד, וואו. קיבלת... קמתי בבוקר ואני רואה מלא מלא תגובות של אנשים, ולא חשבתי בכלל שזה יגיע כל כך רחוק. טוב, מאי, תודה רבה שהיית איתנו. ביי, תודה. תהני, המון בהצלחה. ביי, ביי. בהצלחה. שלום לכם אנשים יקרים שם בבית, ברוכים הבאים ללייב האולפן הסטרילי של ישראל, בידור ואירוויק, מותג הניחוחות לבית, והיום בניחוח... איזה? חטאים מתוקים. וזה הולך להיות לייב סוף, כי שימו לב מי יהיו איתנו היום והתחרו ראש בראש, לירון טילטיל ואנג'ל ברנה! וואו, קבלו אותם! וואו, טיל איזה מסכה, תנו לנו במרפקים. אנחנו הולכים לשחק בשלושה משחקים, אוקיי? בסך הכללי מי שינצח יזכה במתנה חבילה מאיתנו של אירוויק. המפסיד, ישתה שייק, בוא נגיד שלא טעים הוא בלשון המעטה. אני רק רוצה להראות לצופים בבית את השייק שלנו. הוא סתם שייק גועלי. זה לא משהו מקולקל. אני בחיתוב. זה פשוט יש ופל במילוי קרם מוגת וניל. זה בסדר לחיתוב, אבל זה לא טעים. אני בהישרדות עם לירון רביבו לא שתיתי את הדברים האלה. חברים, אנחנו נתחיל במשחק הראשון. למשחק הראשון נקרא גם אני הייתי ילד. אנחנו הולכים להראות לכם כאן תמונות של סלבים מעוד היותם צעירים. פיץ, פיץ, פיץ. ואתם צריכים לזהות אותם, ברור? נתחיל בתמונה הראשונה. שימו לנו את התמונה. אגב, בוחר. רגע. יואו, טובה, מה זה? 1-0 לאנג'ל ברנה. מה זה כבר, אני סטוקרית? טילטיל, אתה בכלל ידעת? ידעתי, אבל הרבדתי ללחוץ. אני סטוקרית. יאללה, אז בואו נעבור לתמונה הבאה. יאללה. אסף גורן. יפה! עוד, אחת. יפה, בוא נעים, טובים. טוב, להתרכז בתמונה הבאה, בבקשה. טניה! יפה! חברה שלי, חברה שלי! אבל זה לא פייר, נו באמת. בשלישיית פורמולה. טניה אמרה שמשפחה לאורן. טוב, תכף אנחנו גם נבוא. טוב, 2-1 לאנג'ל כרגע, שימו לנו את התמונה הבאה. נוי ואדר. יפה. אוי, זה תאומים. וואו. כבוד, אנג'ל. טילטיל, אתה סתם לוחץ? הם היו במרוץ למיליון, נכון? נכון. אנחנו נעבור למשחק הבא, אני רואה שאתם נהנים. אבל היית מצוינת. תודה. אני ואנו הולכות לשיר פה, אנחנו זמרות טובות. אני מבקשת, האוזניים אליי. ואתם תצטרכו להמשיך את השיר? וגם כמה שאנג'ל מתקדמת בנקודות. הכל פתוח. שתדע שהכל פתוח. הכל פתוח. יש עוד משחקים. יש לנו גם כאן ערכת של אירוויק לזוכה שלנו, אז כדאי לכם להיות מפוקסים. ושייק דוחה למפסיד שלנו. אוקיי, אנ תתחיל לשיר, אני אצטרף אלייך.
שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם השם, כל הכבוד, כל הכבוד. 1-0 לאנג'ל, ואנחנו ממשיכים בשיר הבא. אז הלכתי, חזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, מה את עושה לי? אבל רגע, אני יכולה להסביר מה קרה פה? אני יכולה להסביר, כי אני קראה את טילטין ממש טוב, אני יכולה להסביר. אנג'ל לחצה והוא ניסה לשמוע אותה והמשיך לשיר אותה ביחד. אני ממש קלטתי. ראיתי את זה, כי אני מכירה את הבן אדם. אבל אני מודל פחות. אבל זה יפה, זה יפה טיפ. מה זכיתי? אנג'לה יקרה, זכית במתנה, מתנת אבית, ניחוח טוב לו. אומייגאד. תביא לנו רק את המתנה של טילטי גם. את בטוחה עכשיו להביא לו? כן, אני ממש רוצה, אני כבר משתוקקת לראות מה אנחנו בחיים שלי לא נכתב. טיל, תריח, תריח, תריח. בהצלחה, ממש. אנג'ל, בואי תריח רק בשביל האווירה. יאללה. רגע, חבר'ה, רק בואו נראה לצופים בבית מה קורה פה. אני מתפללת בשבילך. נראה לי יש פה סום סום. קוואקר, קוואקר. קוואקר, זה בריא, קוואקר. ו... מה עוד שמתם? היית חמור, התחציתי. מה זה השלוק הזה? איך טעים? לא כזה נורא? לא טעמת. שחקן. שחקן. זה נראה לי ופלים מרובבים עם בחינה וחומוס. זה נורא, זה לא נורא. זה בסדר. זה גם ארוחת בוקר וגם ארוחת צהריים ביחד. טוב, עכשיו את רוצה להגיד מי מגיע אלינו? בבקשה, אני נותנת לך את הכבוד. אני נותנת לך את הכבוד. אז אני רוצה להזמין ככה כוכב גדול מאוד. ענק. של כל תקופת הקורונה הזאת. אין דברים כאלה. וקבלו את ילד הפלא. ובוא נקרא לו דקל וקני. דקל! תן לנו מרפק. דקל, יא תותח, יא גאון, יא מלך. הוא באמת ילד הפלא. את יודעת שהוא מופיע בכל הקבוצות שלי בוואטסאפ עם חברות שלי, עם החברים, עם המשפחה. גם אני, בעלי מאוהב בו בצורה קשה. הוא כל היום עם החברים שלו מריצים סרטונים של דקל. טוב, חפרנו לו, אז בוא רגע נשמע. אנחנו אין מה לעשות. תגיד, דקל, באמת הרבה אנשים חופרים לך עכשיו, לא? תעשה לי סרטון, יו, אני רואה אותך פה, יו, כמונו, ממש כמונו. מלא. תשמעי, קודם כל, הבן אדם נהיה מעצמה. אנשים, את יודעת שסרטון... אני עטתי ממעניין? כן. איך זה התחיל? כן, בוא נבין רגע איך זה התחיל. עליתי סרטון של משה לרשתות החברתיות. אינסטגרם, פייסבוק של שיש לו היחיד כאן שאוהב. ושם איתה מתקשר אליי. שרת כאילו בסרטון הזה? את קוראת שהוא התקשר אליו? הוא ראה את זה והתקשר אליו, זה מטורף. אה, זה מטורף. איזה שיר זה היה? היחיד כאן שאוהב. תן לנו איזה כזה קטע. אל תגידי לי שרק אני היחיד כאן שאוהב. אז דקל, אז מה אתה עושה עכשיו בימי הקורונה? אין בית ספר, אין כלום, מה עושים? הרבה סרטונים. ברכות, מקדיש. זהו, אז עכשיו יש לך מלא זמן. כן. עניין הברכות באמת, זה מעניין. כן, תחשבי כמה אפשר לעשות ברכות בכל הבידוד הזה, וגם בואו, זה לא בחינם כל הברכות האלה, כן? זה לא בחינם? לא. טוב, זה אחלה עבודה, סליחה. אז איך בעצם... אני בעצמי לא רציתי לעשות את זה בכסף. אוקיי. אבל שזה בחינם, אני עושה... מה, בלי סוף? אלפים, אלפים, אני לא יכול לעמוד בזה. יורו. עשיתי את זה בתשלום, זה קצת הפחית, עדיין הרבה, אבל זה... אז רגע, כמה עולה סרטון בעצם ואיך אפשר להגיע אליך, לפנות אליך לסרטון? דרך אתר מברוק. מברוק. שזה אתר כזה. אוקיי, וכמה עולה ברכה? 150 שקל. וואו, תחשבי, הילד ישב פה מולנו ואמר שהוא עושה אלפים של סרטונים. של סרטונים, כפול 150. וכל סרטון 150. תעשי את החישוב. אני עושה את החישוב, ונראה לי שהוא יכול לקנות אותי ואותה. יש מצב כזה. איך התחלת עם זה? אבל לפני כל הדבר הזה היית עושה את זה לחברים גם בבית ספר וזה? הייתי עושה, כן. הייתי מלא סרטונים שלי, הייתי שר לחברים, ימי הולדת. איזה כיף. אני אומרת, לפני שנשמע את זה, בואו נשלח אותו לשיר קודם כל. דקל, לך תשיר לנו ואז נמשיך ככה. שיר אחד ותחזור אלינו. איזה שיר תשיר לנו? שלי, יונגה שונג בסוף עונה. Thank you.
הלכתי לחבק הרית בלילה כי את חסרה וכמעט שהתרגלתי לא לשאול ולא לדעת אם את עוד ערה ואם זה לא היה עצוב אולי גם הייתי צוחק וצועק וזרוק לך מילה ושותק אולי היית מבינה שיום גשום כמו ספונה תודה רבה רבה, היה לנו מה זה כיף איתך, תן כיף קורוני. ושיהיה לך המון בהצלחה בהמשך. תודה דקל. טוב חברים, תודה גם לכם. תודה שהייתם איתנו, אנחנו ניפגש מחר עם אורחים חדשים. היה לנו ממש כיף, אנחנו אוהבות אתכם המון המון המון. תודה רבה.